היית רואה את עצמך תלמיד בכיתה שמצולמת ככה משודרת לעיני כל המדינה? בדיעבד לא, אבל עכשיו אני יכול לומר הלוואי. הלוואי שהייתי מקבל את ההזדמנות הזאת. אמנם אני לא מצטער על הדרך שעברתי, כי בסוף יצאו מזה דברים טובים, אבל פה יש מקפיצה ענקית שמובילה ומגלה כישרונות של ילדים באמת טובים, שיכול להיות שללא התוכנית לא היינו מכירים ורואים ומתרגשים מהבית. אני מאוד אוהב את התוכנית הזאת, תוכנית טובה, תוכנית מלאה בכישרון ותו לא, ואין אס-אמסים, כולם מגיעים לגמר, ובבית אני בטוח שיגידו שזו התוכנית הטובה ביותר שהייתה בחמש שנים האחרונות. ואיך אתה בתור מורה? הייתי שואל את התלמידים, אבל אני יכול לומר לך שאני מאוד נהנה. באופן אישי, מאוד כיף לי. באתי כזמר ויצאתי כתלמיד, לא כמורה, כי אתה מגלה על עצמך המון המון דברים, גם כשאתה בא להקנות ערכים לתלמידים ולתת להם את הכלים לעבוד, אתה מגלה בעצם שיש בהם את הכישרון ויש בהם הרבה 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 חומר גלם שאתה יכול ללמוד ממנו. ואחרי כמה שנים של עשייה, של מוזיקה, מה מצפה לילדים בהמשך לדעתך? מה מצפה? מצפה להם הנאה גדולה. כי לא כל אחד זוכה לעסוק במוזיקה ולדבר בשפת המוזיקה. הם כבר הם הרוויחו שהם זמרים ויש להם את הכישרון לשיר. מה הם יעשו? כל אחד בדרך שלו וההורים שלו. אתה תשמור איתם על הקשר עם הקטע שלך? אני אוכל להגיד בגאווה, עוד כמה שנים אני הכרתי אותו באופן אישי. אני מבטיח לך שכולם יהיו כישרונות. תודה. תודה.